רצית משהו אופטימי לסיום? ניתן לכם עוד משבר. הפעם בספנות הישראלית. מה זה אומר? מיד נשמע ומיד נדע. בוועדת הכלכלה דנו בנושא הזה. היום איתנו נמצא ראובן צוק, נשיא לשכת הספנות. שלום לך, אדוני. שלום לך. וכתוב לי כאן שלשכת הספנות חוגגת 75 שנים, ודנתם במצב של הענף הזה. נכון. מה המשבר? ספינה, נמל, מים, הכל בסדר. הכל בסדר. איפה הבעיה? קודם כל חגגנו היום 75 שנה, מזל טוב. סימנו את זה באירוח על ידי ועדת הכלכלה. כן. וגם חגגנו, ואני מאוד שמח לבשר, על הקמת שדולה בכנסת בראשותו של חבר הכנסת משה כחלון. יכולת לסדר חבר הכנסת מלכיאור. לספנות הישראלית, ואנחנו נשתדל להפעיל אותה נכון. עכשיו, מה שאנחנו ביקשנו היום באירוע, ולא באנו... בואו נסביר לצופים, אתה יודע מה, עזוב, תסביר לי, כי אני פחות יודע. אמרתי ספינה, מים, נמל וכו'. בסוף, הספנות זה כל המוצרים, או רוב המוצרים שמגיעים לארץ מחוץ לארץ, כולל מכוניות, ומזון, וחיטה, הכל מגיע בים, נכון? ישראל היא מבחינת תשתית ימית, היא. אין לה שום קשר יבשתי כמעט עם ארצות השכנות. הכל מגיע דרך הים. ו99% מהיבוא והייצוא, כל מה שאנחנו לובשים, אוכלים ומביאים ומייצאים וקונים, בא ויוצא דרך הים. אוקיי, אז למדנו. הכל דרך הים. לשכת הספנות היא עמותה שמייצגת את החברות שעושות את העבודה. עכשיו הבנו, ולכן לכן ללשכת הספנות יש אינטרס עליון בפיתוח הנמלים והתשתיות סביב הנמלים, קרי רכבות ו... כמה נמלים יש היום? חיפה, אשדוד? יש לנו שני נמלים בים התיכון, חיפה ואשדוד. יש לנו נמל באילת. ויש לנו שני נמלים יהודיים, אחד בחדרה, שהוא פחם, ואחד באשקלון שהוא נמל דלקים ותזקיקים, ויש לנו נמל פרטי קטן בחיפה, מספנות ישראל, שלאחרונה התחיל לפעול כנמל פרטי. עכשיו, בכל הנמלים האלה, האוניות שבאות ויוצאות, אלה האוניות שחברי לשכת הספנות מביאים ומוציאים, ולכן העניין שלנו... אבל אתה אומר, התשתיות לא מספיק טובות כדי שנוכל להתפתח. תשתיות ממש לא מספיקות, והיות ואנחנו עומדים בקצב גידול שנתי של כ7% בשנה, אתה מדבר על צורך בהכפלת תשתיות כל 10 שנים בערך. זה אומר, אם אני מבין נכון, שאתה מסוגל להביא X ספינות עם מוצרים וציוד ומה שצריך, או לייצר לצורך העניין, אבל אין מספיק כוח אדם בנמל לצורך העניין, או תשתיות כדי לפרוק ולהעמיס ולעשות מכס וכל מה שמסביב. תשתיות זה כוח אדם, תשתיות זה גם רציפים, זה מנופים, זה ציוד שינוע וכל הדברים שקשורים לזה, וזה השקעות עתק. אבל זה לא בעיה של גיאוגרפיה או גיאופיזיקה, או שנקרא לזה? יש נמל, זה הגודל, זה מספיק, אין אפשר לבנות יותר. זה גם, אבל הנמל צריך לפתח, נמלים בעולם מתפתחים, ואז צריך לבנות את השלבים הבאים. עכשיו, זה לוקח הרבה זמן, לוקח בין החלטה לביצוע בין 10 ל-15 שנה, לבנות נמל חדש או רציף חדש, ולכן הלחץ הוא לעשות את זה ולהתקדם הרבה יותר מהר כדי לעמוד במשימות. אז מה הצפי להקמת ועדת חקירה שתבדוק את אי בניית התשתיות של הנמלים? לא תהיה ועדת חקירה. כי יש הבנה שצריך לבנות? יש הבנה ויש הסכמה, וגם בדיון של הוועדה הייתה הסכמה, והממשלה ומשרד התחבורה עוסקים בזה, וגם האוצר, מסכימים איתנו. מה שאנחנו מנסים לעשות זה להאיץ כדי שלא נגיע לצווארי בקבוק. כשמגיע לצווארי בקבוק, כמו שהיה פה לפני שנה או שנתיים, אנחנו כולנו משנים. תגיד, יש איזשהו קשר לכל הסיפור הזה לרפורמה בנמלים? כן. איזה יופי, נו. ידעת. מה קורה שם? תראה, הרפורמה בנמלים העלתה את הנמלים על דרך מסוימת. אני לא רוצה כאן לפתוח דיון על הרפורמה, היא עובדה קיימת, אני חושב שאפשר לעשות אותה יותר טוב. היא בטח לא מילאה את הציפיות של אלה שדחפו לכיוון שלה, ואפשר היה לעשות אותה יותר טוב, עובדה, אנחנו שם. וצריך אבל להמשיך ולהתקדם איתה. זאת אומרת, צריך להמשיך ולצאת משם לכיוון אחר, או יותר טוב, אחד. ב', יש כעת משא ומתן בין הממשלה למשתמשים, ואנחנו בכללם, על רפורמה בתעריפים, שהיא חיונית, אם רוצים שתהיה תחרות בנמלים, או תהיה הפרטה בנמלים. גם שם אנחנו חלוקים לגמרי על ההצעה של הממשלה, שאנחנו חושבים שהיא לא טובה לכלכלה, ואנחנו עובדים כרגע כל המשתמשים ביחד, כולל היבואנים והיצואנים, על הצעה חילופית, שלטעמנו יותר מתאימה. עכשיו, שאלה שחשובה לכיס שלי. אם אני רוצה לנסוע מפה לקפריסין או ליוון, מה כדאי לי, לטוס או לשוט? תראה, אני תמיד אומר לך לשוט, אם שאני מייצג את הספנות. כן, אבל... השאלה אם אתה מוכן לשלם... השאלה היא דלקים בסופו של דבר. מחירי הדלקים עלו, ודלק למטוסים זה דלק אחד, ודלק ל... אני לא יודע, לא בקיא במחירי האוויר כרגע, ודאי לא במחירי הספנות, אבל בגדול, הספנות, הנסיעה היא איטית יותר. זאת אומרת, אם יש לך את הזמן, סע באונייה ותהנה. אם אין לך את הזמן, תטוס, וזה יהיה קצר.
אגב, בטיחות... אגב, הקצר זה יחסי, שאם אתה לוקח את שתי הקצוות, שזה שדה התעופה פה ושדה התעופה שם, זה לא בדיוק... אתה אומר אפשר להסתדר. אני חושב שאני נסעתי הרבה באוניות הקפריסין, גם לענייני עבודה, וזה לא היה גרוע כל כך. אוקיי, טוב, אולי נעשה את זה מתישהו. ראובן צוק, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, כל טוב. זהו, אנחנו מסיימים את האולפן הפתוח ליום הזה, יום שלישי השבוע. אנחנו נהיה כאן כמובן גם בהמשך השבוע. תודה שהייתם איתנו. להתראות.